wake up. Today's gonna be a good day. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and I'm trying to feed them. איזה חום, תקשיבי. מה? תנחשו עם מי אני, היוש. אני עם הבסטיז שלי מהיסודי, ליאורוש וטלוש. וליאור צבעת השיער לחום, ואיזה יפה לך. זה הצבע המקורי, אבל זה מהמם לך ברמות. גרל, הגלו-אפ שלה בשמיים, וגם שלך, חתיך אש מגיל 6. זה ידוע. עושים דייט חברים הכי טובים. הם כאילו מתביישים, נכון? אתם מתביישים? לא. כאילו כזה ליאור מסתכלת לראות אם מישהו מסתכל עלינו. אני מזהה את המבטים האלה שלה, אבל אני כבר התרגלתי, זה כבר זורם לי בדם. סתם לא, אני עדיין, אני כמוך בדיוק. וטל אומר בלב, וואי איזה בושות היא עושה לי, מה יהיה איתה, שתחליף עבודה כבר, נמאס. לא, אל תחליף עבודה. אפשר לספר? אוקיי, תקשיבו, יש מצב שמי שצופה בוולוג הזה הולך להיות התלמיד של טל, כי הוא ממש בקרוב הולך להיות מורה להיסטוריה, שאגב... משבוע הבא אני נכנס לבית ספר, להגיד לי איזה בית ספר, כי אני יודע איזה בית תגיד. ספר. תגיד. גורדון גבעתיים. אומייגאד. תגידו לי, אם אתם לומדים בגבעתיים, אולי הוא יהיה המורה שלכם. נכון, זה ממש מצחיק, כי תמיד בחטיבה וביסודי היינו אומרים שכאילו טל בדוק יהיה מורה להיסטוריה, כי הוא ממש אהב היסטוריה, והוא היה טוב בזה. והוא היה תלמיד, כאילו היה לו קשה בלימודים, גם לנו בתכלס, אבל הוא עדיין, הוא באמת אהב את הללמוד. אז זה ממש כאילו מגניב. אגב, הוא תמיד היה בספרייה וכולם צחקו עליו בגלל זה, והיום הוא מראה לכולם איפה משתין הדג. להיות מורה זה לא איפה להראות להשתין הדג. לא נכון. כל הכבוד למורים שלנו, ותקראו ספרים, לכו לספרייה. לא קראתי ספר לאחרונה, אבל אני צריכה. פעם מיכל. הייתה תולעת ספרים. אהבתי לקרוא ספרים כשהייתי ילדה, מה השתנה? יש טלפון היום. בדיוק, הפלאפון הארור הזה שממכר אותי עכשיו השעה 1:09. אין, כולנו מכורים, ככה החיים, דור הפלאפון, זה מה שאנחנו. אולי פשוט ניקח את זה וסתם לא נזרוק את זה, פחות. יאללה, תאכל, יחתי, תרימי. אז הזמנו סושי סלמון, אנחנו חולקים הכל ביחד, וליאור לא אוהבת אבוקדו. אבל היא גם לא ניסתה, את לא רוצה לנסות? את מפחדת? לא, אני לא רוצה. יש מישהו שלא אוהב אבוקדו? אני חייבת להבין. אם אתם אוהבים אבוקדו, תכתבו בתגובות לב ירוק. אם אתם לא אוהבים אבוקדו, תכתבו בתגובות לב כתום. בואו נראה כמה לבבות יהיו יותר. אני אומרת ירוק. הזמנו גם סלט, הורדנו את האבוקדו, ויש כאן חביתה יפנית, סלמון, טונם, סלמון צרוף. אז טל היה בטוח שזה אבוקדו, אבל לא, זה וואסאבי. אז עכשיו חריף לו. כאילו, למי זה לא קרה הטעות הזאת? לי זה קרה גם פעם. ויאללה, בוא נאכל, אני יותר מדי חופרת במוח. מוקבנג. זה גם השעות שממש ממש רעבים בהם. זה נופל. כאן עדן בפה. אני חייבת להגיד שהם היו סופר ספונטנים, לא קבענו מראש, פשוט כל אחד אומר לי אני יכול להיפגש, אני יכול להיפגש. תקשיבו, זאת הפגישה הכי ספונטנית שהייתה לנו, בשנייה הם אמרו לי כן. תודה. איזה יופי, רואים אתכם אוכלים, אבל זה הילוך מהיר, אז אתם יכולים להרגיש כאילו חופשי. הזמנו כינוח, וואי, שתדע לך זה מה זה מסוכן לעשות ככה. מישהו יכול לקחת לך את השטר, פשוט להוריד את המגן. ככה עשו לי בצבא, שתדע לך. אני ממש היה לי ככה מגן, רק שהוא היה לא שקוף, ומישהו פשוט פתח לי את המגן ולקח לי את הכסף. קיצר, הזמנו, איך קוראים לזה? עוגת גבינה. עם קוקוס, עוגת גבינה. מבחן הטעימה, בוא נראה איך זה. אהבתי מקרמל? באמת, כבר, ממש מתוק. שזה לא רע.
תודה. זה טעים. יאללה, טל צריך למקסטוק. שופינג? הלווין is coming. טל צריך כמה דברים להלווין, הוא עושה מסיבה אצלו בבית. אני בעיקרון לא באה. מגני, יש להם מלא קישוטים. השטג לא ממומן. יאללה, תעשה לנו הול קניות. מה אתה רוכש? Two candles. מה זה? זה חנות כזה. נר מזויף כזה? רגע, אפשר להפעיל? נר מזויף. נראה לי צריך כזה. כן, לוחצים ואז זה עובד. הילו. מה זה? כזה מנפחים את זה ושמים את זה ליד הבית. וזה כמו כזה בלון? כן, וזה עושה אור. מגניב. וזה, שזה חמוד. אומייגאד, הייתי צריכה להביא לך. היה לי כזה בבית, כמה כאלה, ואהבתי את זה, הייתי צריכה להביא לך את זה. אם הייתי יודעת, לא ידעתי שאתה צריך. תתחדש. נכנסנו עכשיו לסנטר. יו, אתה חייב לשים את זה לאלמוג, חבר שלו. אם הוא שם את זה על המיטה, הוא צורח. תקשיבו, אני נבלתי כשראיתי את זה, וואי, תראו מה זה. שמאלה, יש כאן עוד אחד. יו, יש כאן דברים די מפחידים. הנה עוד הכבישים מזויפים. להוריד את הלב לכולם. זה נראה אמיתי, ג'וקים. אמא לעיניים, יו. טל מחפש תחפושת להלווין. אני מנסה לעזור לו. יו, שיני פד, אומייגאד. אצבעות. זה נראה כמו של מכשפה כזה. שמאלה, זה נראה כמו סכין אמיתית. טה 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 טה, אימא לאימה, כמו סרט אימה. אימא למה זה? אומייגאד, הכל כאן הלווין? יואו, אימא לסכל. לא, זה מפחיד, וואי. שמאלה, הלב שלי. מה זה המקום הזה? טריק אור טריט. יואו. אימא ל... תראו את השמיים. כאילו את התקרה. יואו, זה אחד המפחידים, טל. תראה, הם אפילו זייפו כאן דם. מה שתכננו לעשות זה לקחת טריק אור טריטים בקט. ולמלא בממתקים. כן. ואז אנשים מגיעים וזה כזה טריק אור טריט. כן. ממתק או תעלול. אימא ל, זה עושה רעש. מפחיד! יואו, יש כאן שלד! אני בהלם, הוא אשכרה זז. מה זה הדבר הקריפי הזה? תקשיבו, מזל שאני באור יום. אם זה היה חושך, אני... אוי, מלא שמאלה. הוא מחזיק כאילו את הראש שלו. וואי, אם היה עכשיו חושך, אני הייתי נראה לי צורחת. תארו לכם לראות את הדבר הזה בחושך. כמה ראשים, כמובן זה לא אמיתי, זה לא דם אמיתי. וואי, זה פשוט מפחיד. יואו! R.I.P. תקשיב, מה זה הדברים האלה? אני בהלם. אימא ל... מה זה הצעקה? הלב שלי ברצפה. בו, בו. די, זה הכי מפחיד. אני לא ידעתי על הקיום של המקום הזה. איזה מגניב זה. הרוח רפאים הכי לא מפחיד. ויש כאן מלא כאילו... חנות של הלווין. מגניב, אימא ל... שמאלה. בסטי. בוא נראה עם זה. שמאלה. היא מדברת. זה קולט את האצבעות שלי. איזה קול. יואו. נגיד כזה אתה יכול להכניס לבפנים ממתקים. או כזה. או כזה גם. תכלס, הלווין זה כמו פורים. רק שפורים זה פחות מפחיד. אם פורים היה הלווין, אני הייתי משקשקת. כן. וואו. הנה, ליאור עכשיו נבהלה. אני ראיתי איך נבהלת. וואי, תקשיבי, חבל שלא צילמתי את זה, היא פשוט קפצה. אני מרגישה כאילו אני בסרט אימה. אני הדמות הראשית. מהסרט זה, עם הליצן. יואו, סרט מפחיד. לא ממש, אבל כן. זה לא מפחיד, אתה רוצה את זה? רגע. להיות שטן? יש לי בבית. יש לך? אז לא צריך. אתה יכול להתחפש למכשפה. תהיה מכשף. אומייגאד, זה מוח! זה נראה באמת עצמות אמיתיות. זה כזה מפחיד. גולגולת. נכון, מפחיד. תראו, משום מקום הוא פשוט תקוע פה. קישטו גם למעלה מאוד יפה. אימא לזה זז. הוא מנסה לצאת מהכלא שלו. אז אני רוצה להכיר לכם את הבסטי שלי הנצחי. קבלו את מרמלדה. איזה פרצוף. היא זזה. וואי, היא מדברת וזזה. יש לה סכין. אומייגאד, שמאלה. תראי, הרגע שלה שבורה. ויש לה עכביש על הראש. תגידו היי לבלוג. פגשתי כמה חברים. תודה רבה. ביי, תהנו. הם התחרפנו, חברים. הם מחזיקים ידיים, איזה רומנטי. בוא מתוק. הולכים, בוא. יואו, הכלב התאהב בראש. רק הוא מנסה לברוח, כל הזמן צריך להחזיר אותו למקום. שמאלה.
גם זה זז. זה פתאום זז משום מקום. ככה תקוע על התקרה. אני בורחת מכאן לפני שבאמת יקרה משהו. סתם לא. המקום הזה רדוף. הכל זז. כל בובה שאני רואה כאן פשוט קמה לתחייה. כנ"ל זאת. תתארו לכם, כאילו מלא אנשים הולכים בתחפושות מפחידות בלילה. תבואי לתל אביב ביום שני בלילה. תל אביב כאילו בהלווין חיה על הלווין? את יודעת שיש בכל רחבי תל אביב. באמת? כן. אנשים שמים ממתקים מחוץ לבתים, שמים אנשים מחוץ, גם אני שם מחוץ לבית. מה זה הילדות שלי? זה היה, איזה כיף. בטח, ברור. וואי, איזה כיף. אז אני אדע ביום של ההלווין לא ללכת לתל אביב כדי לא לצרוח את נשמתי. כאילו, אני אגיד לך מה, אני אוהבת לראות סרטי אימה, אני לא אוהבת לקחת בהם חלק. זה ההבדל. תסתכלו איזה יפה בסנטר, יש כאן בלונים וכל מיני שוק עם ממתקים וזה, ואוכל. יש כאן חנות עם כל מיני אוכל אסיאתי, הנה הרמל החריף, ויש כאן את הקיטקט בטעם מאצ'ה, איזה מגניב. פוקי! מוצ'י! בטעם, מה זה, תה ירוק? אני הייתי בטוחה שרשום כאן קנאה, אבל רשום כאן קינוע. טוב, אני פופ. אני פופ ענק. איך עומדים פופים ככה? בואו קבלו. יש פה מלא פופים. מה זה, זה חנות ענקית רק של פופים. יש לי פופ אחד בבית, אבל הוא של ניקיטה. הבאתי לו. הנה, קבלו פופ ענקי. וואו, נראה לי מלא אנשים ירצו אותו. כאילו, אומייגאד, זה עצום. עונה כמה פופים. זה כאילו בית קברות לפופים. וואו, זה מטורף. יש כאן מכונה שאפשר לזכות בפופ. אני מרגישה כאילו הסנטר זה מוזיאון מגניב. וואלה, ממליצה, תגיעו לפה. באמת נהניתי מכל רגע. בתור ילדה באתי לסנטר, אבל מלא זמן שלא הייתי כאן. אני מרגישה כמו בחול, הכל כאן נורא צבעוני ומלא דברים כאלה אטרקטיביים. הנה, נגיד, קבלו את הסטייל הזה. אנימה! יו, איך אהבתי כשהייתי ילדה. בטמן החתיך שלנו. חנות של פוקמון. מלא פוקמונים. פיקאצ'ו. שכחתי את השם שלו. איזה כלב חמוד. פגשתי כאן חברות. היי. אתן צופות בסרטונים? כן. ואתן אוהבות את הוולוגים? כן. אז עכשיו תהיו בוולוג. תעשו לייק וסאב. ועוקב. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו. תגיבו מיכל מצב המלכה. או, תודה. תמשיכו סתם. תודה רבה. תראו, איך קוראים? זה כלב או כלבה? כלב. ואיך קוראים לו? אנדי. יואו, כזה מתוק. תקשיבו, ממש נעים. יואו, עוד חנות מגניבה. מה זה, חנות פיות? יואו, תראי, הם זזים. איזה קול. יואו, אימא לשמאלה, חושבת שזה בן אדם אמיתי. זה לא בן אדם אמיתי. זה ממש חנות כזאת של פיות. וואי, יש פה ריח טוב. אפשר לראות אותי במצלמה כאן. תראי. היי אוש. נורא קסום. אני מרגישה כאילו אני בסיור היום. אני מרגישה כאילו עשיתי היום יח"צ לסנטר, הכל בחינם. יואו, איזה יפה עוגיות כאן. וואי, התגרתי. כשאנו יתחילו להיות ילדים. אתה רוצה ילדים? אני. בעזרת השם. אנחנו מגיעים לזה. אם לא היה לי פחד מרופאים וכל הרפואה, הייתי עושה לך ילד. איך אתה רוצה ילד? פונדקאות. פונדקאות? הנה, מיליאור. זה ילד יפה. זה בטוח. הגנטיקה הטובה. עד שנהיה הורים, בינתיים אנחנו נפרדים. לנהוג בתל אביב זה לא פאן. היה לי כיף איתכם, צריך שוב לעשות ככה. חובה. עד גיל 120, בעזרת השם. 25, אני מבקש. 125? מה, אנחנו ערפדים? איך זה גם התקשר לשיחה הקודמת? נכון. דיברנו על זקנה ועל סבא וסבתא ועל איך החיים עוברים מהר. דיברנו על זה שהזדקנו, כאילו, מה זה הזדקנו? התבגרנו מהר. עברנו הרבה ביחד ובנפרד. ובעזרת השם בקרוב תהיה סבא. וואלה. סתם לא, אפילו... לא, בוא נתחיל מהאבא. בוא נתחיל מהצעדים הקטנים. וגם את, סתם. אנחנו לא ממהרים לשום מקום. את לא רוצה להיות סבתא? לא. ואימא? לא, אני רוצה, אבל עדיין לא. כאילו, תני לי זמן. תחשבו איזה סבתות אתם תהיו, כל אחת. אני אהיה סבתא מגניבה ברמות. תעשי להם ולוגים. אני אעשה להם ולוגים. אני אהיה יוטיוברית בגיל 80. וזה דבר לא מגניב, זה דבר של זקנים. אנשים כזה יגידו, מה זה יוטיוב? איזה בומרית. כאילו, זה כזה לא מגניב. היום יש לנו שמיקמוק. ואני כזה, זה לא טיקטוק? לא, טיקטוק זה לזקנים, כאילו. יואו, תחשבי כמה את מתועדת בשביל הילדים. כן, הילדים שלי
יראו את הוולוגים האלה וכזה יהיו בהלם. כן. אימא? יהיו. מה עשית בגיל 25? טוב, אתה נכון כבר בת 28, ליאור גם בת 28, ואתה 27. מזל. דגים. אתה דגים? דגים. גם אמא שלי דגים. ליאור, מזל, רגע, רגע, תני לי, את בתולה. אני מתחלף בין אריה לאמא. אריה. אריה, יואו, מזלות טובים, אני אוהבת את המזלות שלכם. מאזניים אין על טוב. נכון, אין על מאזניים. המזל הכי טוב ביקום, סתם. טוב, אני עכשיו בדרך לגוגל. יש עוד מעט מפגש של יוטיוב ישראל עם כל היוטיוברים שהם מעל ל-100,000 רשומים. יהיה מעניין, יגיעו אנשים סופר מעניינים להרצות לנו, שאני ממש מתרגשת לגבי זה. אופה, הגעתי. איזה כיף שחזרנו למפגשי יוטיוב. אופה, מי מתקשר? אמנואלה, מה קורה? זה בניין גוגל הענק, וקבלו, יש כאן דגים ענקיים כאלה יפים. ורשום כאן TLV. בוא ניכנס. בנות, לכו להיבדק. אני כבר קבעתי תור לסרטן השד. באמת, סופר חשוב. מעלית שהגעתי. וואי, יש כאן ריח שלוח. הנה. חלום שלי לעבוד כאן בגוגל יום אחד. תודה. מיכל מצוב המלכה, ככה נרשמתי. אני אראה לכם את הנוף מכאן. רואים ממש את כל, טוב, לא כל תל אביב, אבל הרבה מתל אביב. אני אראה לכם מה יש כאן. שערות סבתא. מצלמות ישנות, מגניב. יש כאן יוטיוב בענק. וואו, איזה רקע מגניב, יפה. כן, ממש, אני חייבת בסלון. פופקורן, כי אנחנו חיים בסרט. אומייגאד, יש איזה יוטיוב, אפילו לא שמתי לב. כניסה מושקעת. נאצ'וס. הבנתי את הקונספט. כאילו אנחנו חיים בסרט הזה, באנו ככה לנשנש כמו בסרטים. יש כאן טירס. יש כאן לשתות, להרים לחיים, כמובן בצבע אדום, כי יוטיוב. זה הפרי הזה שאין לו טעם, הדרגון משהו. זה האמת, אני צמאה. תשתו מים חברים, זה הזמן. זה ורוד. לחיים. יש לזה טעם של מים, לא טעם של פרי. תראו מי כאן! Long time no see. ממש! יואו, איזה כיף. שנים. אני מרגישה כאילו פתאום לראות את כולה. יואו, אתם לא מבינים, כמו הרגשה של לחזור הביתה. נכון. ולירונים חזרה ליוטיוב. כן. שאת לא מבינה איך התרגשתי. אני משתדלת, אני ממש משתדלת. אבל זהו, די, אני הבטחתי לעצמי מרים, בואי. אני רוצה להבטיח. להבטיח מזוט. קבל עם ובלוג של מיכל מצוב. המלכה. המלכה. שאני ממש אשתדל להעלות סרטון לפחות פעם בשבוע. ישמנו, באמת. ישמנו. יאללה, יוטיוב ישראל קם לתחייה. גם בזכות מרים שאחראית יוטיוב, וגם בזכות המלכה, הם לא אני, את. לא, אני כתבתי פה, מיכל מצוב המלכה, אבל זה היה בשיא ההומור. אז כן, וואי, יאללה, שהיוטיוב יחזור, והטיק טוק, וופ, סתם, שייד. תמונת מחזור, כולם. ייי, רגע. לא, בוא. ייי. ייי. עמנואלה. יואו, חנימת ליד בבלוג של מיכל. עמנואלה עברה לגור בדירה משלה. מתי את באה אליי? אני רוצה, תזמיני אותי. אין אצלי דבר כזה מוזמן, אני פשוט מתקשרים, איי, אני רוצה לבוא אליך ואני כאילו אני בבית. די. אז היא ועוז עכשיו גרים ביחד, והיא עושה ולוגים של מעבר דירה ואני מכורה. תמשיך, אני רואה הכל, לא פספסתי. תשמעי, אני לא תמיד מגיבה, אבל תהיי בטוחה שאני כאילו המעריצה מספר אחת שלך. איזה כיף. כן, האמת שאני בדיוק עושה את הכל וזה. איך זה לגור לבד? כיף, אין את הצרכות של האחים, בטח הם רואים, אחותי בטוק רואה את הוולוג, זה מה שאמרתי. יו, כן, נכון. היי אדם. היי יוס. כן, אחותי דיבה וזה, זה עושה מלא רעש ובלגן בבית, אז... את אוהבת את העצמאות הזו? כן, אבל יש שקט מדי. נכון. חסרו לנו כלבים בדירה ואני מתגעגעת למולי וטופי. יו, את באה לבקר אותן? מלא. כן, מלא. יו, את חייבת לבוא אליי. עכשיו באמת, אבל לא בגלל המצלמה. לא, את חייבת לבוא אליי. אז אני באה, ואת באה אליי. יאללה. באמת לבוא. אני עושה תיקון מלא. יופי. כן, כן. יאללה, יאללה, מגניב. אז תגור. יאללה, יופי. אז תראו אותי בבלוג שלה. איזה גלו, בואי לפה שירו אותך בגלו. וואו, איזה יפה. אנחנו בפגישת מחזור. נכון, ויש לנו כאן את הדוגמנית ליוש, ליה נוגה, ש... חזרה ליוטיוב עם הפודקאסט הכי טוב ביוטיוב. מיכל הייתה הראשונה להגיב לי, רק אומרת. שלחה לי הודעה ראשונה, הגיבה ראשונה, כפרה עליי. כן, לכו להקשיב, היא חזרה בענק, ובאמת כאילו אני מכורה, אני מחכה לפרק הבא. פה שלי.
יפה שלי. יפה שלי. אוי, זה מזכיר לי את פעם, אני עוד עכשיו ממש בנוסטלגיה. יאללה, בואי. את זוכרת? יאללה, בואי. וולקאם, בואי, אופה. חלק מתוכניות בטלוויזיה הן מוקלטות, כי אין מה לעשות, אין לנו צלמים בלי הגבלה. פעם נגיד חשבתי שאייטם צריך להתפרסם לראשונה בעיתון. זה מאוד מאוד מיושן. כשאני רוצה שמשהו יתפרסם אצל ערן. כן, בא לי כאילו לדבר איתכם, כי גם אתם יוצאים וגם אתם פועלים ביוטיוב. תודה שבאת. תודה רבה. Thank you next, thank you next. יש כאן כינוח. בחיים שלי אופה, זה תפוח עם סוכר ויש עליו יוטיוב. יאללה, תואמים. איך אוכלים את זה? וואי, קשה. אמא כזה לאכול את זה, זה נתקע בשיניים. מיטלוש, הגיימרית הכי טובה בעולם. יואו, פעם ראשונה בבלוג שלך, אני מתרגשת. באמת פעם ראשונה? אני לא הייתי בבלוג שלך לדעתי. איך זה להיות הגיימרית מספר אחת? זה כיף, אבל אני אומרת, בואי, את יום אחד... אמרו גיימר מספר אחד? מישהו אמר גיימר מספר אחד? זה אתה, סליחה. אני אומרת יום אחד, מיכל, תצטרפי אליי לסרטון אימה. יאללה, חייב, כן. אני אוהבת. אני נראה לי מצחיק, אני פחדת. אני הכי אוהבת אימה. אז שיגיבו לנו בתגובות אם הם רוצים לראות. יואו! אומי גאד! איך הם יכולים להיות כאילו? אז אני כאן ביום הולדת של מיקה, שהיא חוגגת יום הולדת 10. את מתרגשת? כן! ויש לנו כאן כמה חברות, רוצות להגיד היי? כן! וואו, רגע, כולן באות אליי. בואו נשב אז אני אראה את כולן. תגידו היי! הנה רואים את כולן, תגידו היי! ומיקה המהממת. עכשיו מיקה ומאיה הולכות לרקוד לנו את הריקוד של מאוורר אנושי. מוכנות? זה ריקוד אגב שהן הוסיפו לריקוד המקורי, אז יש כאן משהו שזה שלהן. להצביע למטה, להצביע למטה, להצביע למטה. אהלן שלום, הופה, יפה, וואו. יפה, מחיאות כפיים! 3, 4 ו... אהלן שלום, פה לסובב את הכדור לסיבוב של תרנגולת, להצביע למטה, להצביע למטה, להצביע למטה, סתם תנועה שרוצים מעבר אנושי. Yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I'm a big fan.